כולם שומעים, נכון? לא? אף פעם נשים לא אמרו לי כן. אף פעם ששאלתי לא שמעתי שומעות. גם אם נדבר איתם 4 שעות הם עוד לא שמעו כלום. אף פעם לא מספיק להם, זה לא להאמין. הם לא שומעות טוב והם גם לא שומעות מספיק. תכף נדאג לזה בעזרת השם. טוב. זה מנגינה משנות ה-60. לא שמעתי את זה עוד שהייתי... וואי וואי. מה זה? מה זה, טלפון כשר היה? מה זה? בחדשים יש, מה יש חדשים שם? דספסיטו, מה יש שם? אבל יש לי מולה, זה סבבה? נפלתי כפרה עליך, הקפצת לי את הלב. אני אחרי... איפה באת עליי, השם יודע? כפרה עליך, אתה? נראה לי שחטת את זה עכשיו בחוץ, אתה נראה לי. השם עדי, הקפצת את ליבי. הדלקת אותי, אבל. תכין אותי פעם הבאה, אני רגיש. איזה מתוק אתה. רבותיי, אני מהפחד אשתה את זה, תאמין לי. למה זה בריא מולנה? מה שאתה כפרה לך, גם אם לא אני שותה. זה טוב. הנה, כבר אני שותה. תראה, אני כולי רועד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אפילו הבוקבוע, אפילו הקוס רועד. הרי כפר עליך יש לו... למה אתה לא יושב עיניים שלי? אתה עומד, אתה מלחיץ אותי כפרה עליך. לא, באמת עיניים שלי, תשב. תעשו לו מקום. בוא עיניים, בוא לפה, בוא, יש פה מקום. בוא, זה תפוס למישהו? שמור לך, הנה כתוב, שמור ללימונדה. בוא כפרה. בוא, מסביב, תעשה פרסה. תאותת שמאל, רק תאותת שמאל, שאתה עובר כפרה. ימין, אה? מה החיים שלי? מה לא מסוכן? לא, אתה תשמור עליי. טוב, בסדר? רבותיי, כל הטלפונים מקשרים על שקט? יופי, יופי. ברוך השם, אף אחד פה בלי אייפון, אה? ברוך השם, ברוך השם. רבותיי, אני שומע את הוואטסאפ מצלצל, זה עושה לי לא טוב בלב, כפרה עליכם. שתי פסים כחולים, תעשו את זה אחר כך. אם אפשר ככה לעשות שקט, אני אוהב אתכם, השיעור יהיה קצר, לא נאריך. אם אפשר ככה... בסדר? הנה, אני מכבד את הפלאפון. כפרה עליך, אתה עושה לי את זה פעם שנייה! אתה עוד יציאה אחת כזאת, אתה תדבר איתי רק משם. תכין אותי לפני! אני שאלתי, הסתכלתי שם, אתה ביטד, יש לי לב חלש. כפרה עליך, תכין אותי. פעם בא עם אצבע, בסדר? כמו אצל המורה ציפי כזה בגן, ככה בכיתה, בסדר. אם לא, אני קורא לי אמא. טוב. משוגע על כל הראש זה. אחי, מה הייתי עושה בלעדיך? בלי לימונדה, בלי טלפון הקשר, זה בכלל. רבותיי, מי שרוצה פדיון ועוד לא עשה, לא מאוחר, כפרה עליכם. האיש המתאים, במקום המתאים, נמצא כאן. ערב טוב, קריית אתא. כפרה עליהם, אפשר להשתיק אותם אלה. לא, קחו את הזמן, תדברו שם למעלה. אני אחכה שיהיה שקט, אמר הקהל פה. הסתדרתם שם למעלה, ברוך השם, יופי. ערב טוב, קריית אתא. בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיתיו.
בכל אשר תעשו, בקדושה ובטהרה תצליחו, אמן ואמן. רבותיי, בהמשך לשיעור של אתמול ביבנה, ברשות מארגני הערב, האחים כהן, שהשם יברך את כולם, בנים וילדים לאבא קדוש, האבא שכל השיעור הזה הוא לעילוי נשמתו, הרב אליהו כהן זצ"ל, בן רחל, השיעור הזה כולו לעילוי נשמתו, זכה שישיר אחריו אנשים שאוהבים תורה, עבדי השם, להבדיל מאחרים שלא זכו והשאירו אחריהם רקנות, ריק ואבל, שאחרי שהם השאירו כספים על שמה משחקים כדורגל בשבת, אנשים שהיו בעולם וכבר לא נמצאים, ועל שמה מתמי עדיין מחללים את הקודש, להבדיל נמצאים פה בקריית אתא בשיעור שאין פה מקום לזוז, בגלל שהקדוש הזה השאיר ילדים קדושים, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, שמנציחים את שמו ומגדילים את שמו, והוא אחד מאלה שאומר הנביא זכריה, יש מתים הולכים ויש מתים עומדים. יש שתי סוגי מתים, אומר הנביא זכריה. יש מת שהולך ומת שעומד. מי הוא מת שהולך? זה מת שמשאיר אחריו ילדים שנותנים לו ללכת. ומי הוא מת שעומד? אחד שמשאיר אחריו ילדים שמעמידים אותו במקום, שלא מטיבים איתו. הנביא זכריה אומר, אבא שמשאיר בעולם ילדים, בנים, בנות, שהם מטיבים, שהם עושים טוב, מצוות, תורה, מעשים טובים, הם עדיין במיטתו גורמים לו להיות הולך ומדבר חי ונושם. אבל אם חס ושלום משאירים קליפות, משאירים ילדים כמו סמי אופר, וכל מיני מגרשי אצטדיונים שמחיילים שבת בפרסיה, זה לא מת שעומד, זה מת שהולך רוורס. אני שואל שאלה תמיד, בן גוריון, יש מי שיעשה שיעור לעילוי נשמתו? צוחקים, אומרים לי לא. ויצחק רבין, יש מישהו שעושה שיעור לעילוי נשמתו? יש מישהו שפעם חילק ציצית לעילוי נשמתו? אומרת הגמרא, אם היה צדיק בחייו, יהיה צדיק במותו. אם יהיה רשע בחייו, ירשיעו אותו במותו. מי שהיית בחייך, ככה יזכירו אותך במותך. הרב כהן, מה זכה? שקריית אתא אין מקום לזוז פה. מה, בגללי באתם? לא, באתם בשבילו, לא באתם. הוא הביא אתכם. אתה מכיר מישהו שעשה, איזה חילק ציצית, נתן איזה מצווה לקיים אותה על עילוי נשמת של איזה מישהו שהיה שונא תורה ויהדות? בזמנים הקשים שלכם, משפחת לוי, אתם הולכים משתתחים על קבר יצחק שמיר? אתם הולכים להשתתח על רבי שמעון בר יוחאי, אתם לא פריירים, אתם. אתם הולכים לאחד שהיה שותה מים ואוכל חרובים 13 שנה בתוך מערה, לא בבית מלון רמת בירושלים. אתם לא הולכים לזה שאכל סטייקים ושתה קוניאקים וישן סיגרים שלא נגמרים שבוע. אתם הולכים לאלה שלא היה כלום בחיים שלהם, רדפו אותם כל החיים, לשם אתם הולכים בקש ישוע. אתם לא פריירים, אתם. אומר הקדוש ברוך הוא, באחרית הימים הרבה עשבים יהיו לי, הרבה עשבים, שימחרו את הברכות בנזיד העדשים. אומרת הגמרא, אומרת התורה, אומר רש"י במקום, עשיו היה איש צייד. היה צד אנשים בפה שלהם. איש צייד. רבי אריק, איש צייד, זה לא איזה אחד, היה מגולח דומה לנעימר. זקן, פאות. היה מסיים שיעור, נשים נשואות, היו אומרות לו, לפני שאני בא לבעלי, אתה בא לך להיות איתי גם? היה צד אותם בפה. היום יש אנשים, השם ממך לי, כולל רבנים, שצדים אנשים בפה כל השיעור שלהם, זה הוראות קבע, זה סחר מחר, זה לרמוס. עם פאות וזקן. אליש המלכה, השם ישמור אותו כפרה עליו. קבר את אמא שלו לפני שבוע וחצי. כולו לב הילד הזה, כל המשפחה הזאת מלכה כולה ככה, לב אחד גדול ככה. הוא מספר לי בכאב, אומר לי, רבנו, תראה מה זה. הייתי ברשבי, בכיתי על הרשבי, שם אצל הרשבי, אמרתי, אבא, אלוקים, בזכות הרשבי, תן לי עם עוד יום אחד לחיות. בא לי מישהו זקן עד הרצפה פאות, אמר לו, אתה מה, למה אתה בוכה? אמר לו, אני בוכה, אני אמא, אני רוצה את אמא חיה, אני בלי אמא, לא שווה כלום. אמר לו, אם אני אעשה למען אמא 100 תבילות, ואתה תסגור לי את החובות עם התחיות שנים רבות.
שרה שם, איפה? אלישע פה? אלישע פה? אלישע איפה הוא חיים שלי? הוא היה צריך להגיע אליו, ככה הוא לא פה. 9,500 שקל צ'ק מזומן רשם לו. אמא שלו אחרי שבועיים נפטרה. והוא עוד אומר לו, אין דבר, הכל טוב לטובה, תיתן לי, תעזור לי. זה עשיו של הדור. אנחנו נהיינו, עשיו של הדור, מוכרים את התורה בנזיד העדשים, מוכרים את הברכות בנזיד העדשים. אמא של אלישע, הכתבה בימים האחרונים של האבא, אני אוהבת רק אותך, מאמינה רק בך, אבא אין לי כלום בלעדיך, אין עוד מלבדו. קרא לילדים במיטה בימים האחרונים, אמרו תזכרו, אין עוד מלבדו. אין לנו כלום בעולם הזה, אנחנו חר תברת בעולם הזה. אבל דבר אחד יש לנו, רבי ישי האהוב שלי, לבחור אני יעקב או אני עשיו. רבקה אומרת, אבא, אבא, איך? אני. אתה עליי כתבת בתורה שלך, בתולה ואיש לא ידע. אתה כתבת עליי שאני הייתי גם נקייה וגם נקייה וגם נקייה והכי נקייה בזמן של לכלוך. אתה כתבת. אתה כתבת שכולם היו מתפללים לאלילים, לבודה. כולם היו מאמינים שהבודה זה אלוקים. אתה כתבת עליי שאני ישבתי, קראתי תהילים. אתה כתבת שבחרן אני הייתי הכי צדיקה. אז איך נתת לי בבטן רשע וצדיק? שואלת רבקה. המדרש כותב שרבקה אומרת לקדוש ברוך הוא להתבייש, אבא, אני, אתה כתבת שאני צדיקה? רבי אריק, אתה כתבת? אבא, זה אתה כתבת תורה, לא אני? אז איך נתת לי צדיק ורשע? שתי אומים, שתי, נתת לי שתי שתיים בבטן, זה אחד כזה יצא וזה אחד כזה, אבל למה? ענה לה הקדוש ברוך הוא. אמר לה ביום שיעקב, מיעקב יוצאים ישראל. ביום שיצאו ישראל לעולם וישכחו מי היה סבא יעקב, אני אשלח את עשיו שיזכיר להם, בשביל זה הוא בבטן שלך. שואלת למה יש לי צדיק ורשע? שאני אשלח לצדיקים ששכחו את הצדקות שלהם, שכחו מי היה אבא שלהם, אני אשלח להם את עשיו הרשע, הוא יזכיר להם. אומרת התורה, מה אתה לא רואה בעיניים שלך? מה אתה לא רואה איך אני בראתי את העולם? הרשע טוב לו, הצדיק רע לו. פותחים פה על אנשים טובים, מעללים אנשים רעים, אתה לא רואה? אתה לא רואה ישמעאל? יצא עם יצחק ביחד. יצא לפניו, אבל מאותו זרע. אומרת הגמרא, למה היה צריך את ישמעאל בעולם? אני לא מבין. נכון, לפי הזוהר זה הקליפה שנשארה מטרח. זה הקליפה של הנידה של המטלה בת קרנבו. אבל למה צריך את ישמעאל? למה קוראים לו ישמעאל? למה לא קוראים לו שמעיה? למה לא קוראים לו שימי? אומרת הגמרא שמתי שעם ישראל ישכחו מי היה יצחק, יבואו ישמעאלים ואנחנו נזעק, ואז ישמע אותנו האל ישמעאל. נשלח לכם חמאס, דאעש, ג'יהאד, חיזבאללה, הבעד החיפה, הבעד הבעד, היה הבעד עם מרשימו. שתעזבו אותי, אני אשלח לכם את ישמעאל, שתזעקו אליי, אני אשמע את הצעקות שלכם. שכחתם אותי. אתה יודע, הרב שמחה בונים, בעל הכל שמחה, בן של קדושים, הוא שואל שאלה, רבי מיכאל האהוב שלי. חיים שלי, תקשיב, מיכאל, מה הוא שואל? שאלה אדירה. הוא אומר, תשמע, הנחש פיתה את חווה, חווה פיתתה את אדם. זה היה ראשון, זה שני, זה שלישי. בעונשים, השם העניש קודם כל את זה שהתפתה. בזיעת אפיך, תאכל לחם. ואותה, בעצב, תלדי בנים. ואותו, כל חייך אתה תאכל חולות ואפר מן האדמה. זה ים האכל שלך כפרה עליך, אתה תאכל רק את זה. אומר הרב שמחה בונים, אני לא מבין. האדם פגם, חטא. הוא נהנש במה שכל החיים הוא יזדקק לקדוש ברוך הוא. אבא, אני לא קשה לי, אבא, פרנס, הילדים שלי נמה לאכול. זה העונש, אני מבין, הוא חטא פגם במאכל, עכשיו בשביל לקיים את עצמו, הוא מתפלל למאכל למזון. אני מבין, אמא, היא זאת שפיתתה אותו. היא גרמה לו שעליו יהיה נאמר מות יומת. וכנגד זה הביא לה חיים בבטן. שבזמן שתביא ילד לעולם, יהיה לך צער גדול ועצב ענק. את תצעקי לקדוש ברוך הוא, אחת מהצעקות הכי חזקות שנשמעות בעולם.
את זה אני גם מבין, אומר עומר שמחה מעונים, אני מבין את זה. אבל נחש, הרמומי, שעשה את כל המהלך, עשה כיפה אדומה, את זה אני לא מבין. למה הקדוש ברוך הוא מזכה אותו, שיוכל אפר מן האדמה כל ימי חייו? רבי אריק, בים יש אפר? ביבשה יש אפר? פה בחוץ, בגינה, יש אפר? יש חולות? בגן ילדים, יש חולות? במיטה לפעמים שאתה יושן, שלדים עולים, אתה מרגיש גרגים של חולות? באבק, יש חולות? באוויר, יש חולות? זאת אומרת, הנחש כל החיים שלו יוכל, כל החיים שלו יש לו מזון, תמיד. אומר רב שמחה בונים, את זה אני לא מבין. אומר, אני אסביר לכם מה אני כן מבין. כשהקדוש ברוך הוא הניש את האדם, בסך הכל הוא רצה שהוא ידבר איתו. כשהניש את החווה, הוא רצה שהוא ידבר איתה. כשהניש את הנחש, הנחש הערמומי הזה, הוא אמר לו, נתן לך הכל, רק אל תדבר איתי יותר. זה העונש הכי גדול. אני אתן לך את הכל, רק שלא תפנה אליי. מהיום ועלה אני ואתה ברוגז. גם שאני לקחתי את עמוד השדרה שלך והפלתי אותך על גחונך, אה? גם שהנחש רוצה להתרומם, הראש שלו נופל. אתה אף פעם לא תסתכל עליי למעלה. אני לא רוצה שתביט עליי, אני גם אתן לך בקול שלך, אתן לך צפצופים שלא תוכל לדבר איתי. שערי רוצה אוכל הוא שואג, כפירים שואגים לטרף לבקש מאל אוכלם. כן, הם רוצה לאכול? נחש רוצה, לא צריך אותו, כי יש לו אוכל תמיד. אתה תרים את עצמך, הראש שלך ייפול, אל תסתכל עליי. אתה תרצה משהו, אתה תצפצף, אני לא רוצה שתדבר איתי, אתה גם לא חסר לך, אתה לא צריך אותי. אומר הרב שמחה בונים, זה עונש הכי גדול. אתה מה, הוא לא יכול לדבר איתי, זה עונש הכי גדול. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה. אנחנו נמצאים במבחן הכי גדול של הדור. אנחנו יעקב או עשיו. אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא ומתפללים רק אליו, או שאנחנו מאמינים בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. במי אנחנו מאמינים? ממי אנחנו מתביישים שיש לנו כיפה על הראש? תמיד, אנחנו צריכים להתבייש שאנחנו מתביישים. שם כיפה על הראש, לא חמתי, האחות של חמתי וסבתא של דודה שלי והדודה של אמא שלי והשכנה של אבא שלי. ממי אתה מתבייש? אומרת הגמרא בבמות ממתת עמוד ב', גדולה שנאה ששונאים עמי הארץ, תלמיד חכם, משנאה ששונאים אומות העולם את ישראל. מה ששונא אותך, שמאלני, ציוני, מה שהוא שונא אותך, לא שונא אותך היטלר, שנאה כזאת. מחריבייך, אה? המסנייך, אה? מי שירמוס אותך, ממך ייצאו. את העם היהודי לא הורסים אחרים. את העם היהודי הורסים היהודים שמתוכם לו הקליפות. אלה שכל הזמן בחדשות מראים שנאה ליהדות. אלה שמשחרים את היהדות, קוראים לזה הדתה! מה רע בהדתה? מה רע שהבן שלך ינשק אותך שאתה נכנס הביתה 200 פעם ביד, אה? רבי שי. לא הבנתי, מה רע בזה? מה רע בזה שהבת שלך תלבש צנוע ולא תסתכל על גברים ותלרטט עם חצי כדור? מה רע בזה? לא הבנתי, מה רע בזה שילד יגדל זקן? מסי יכול לגדל זקן כי זה יפה ואתה יהודי לא יכול לגדל זקן? מה רע בזה? מה קרה אם הבן שלך יקיים את הפסוק לא תרצח? מה קרה אם הוא לא יגנוב? מה קרה? מה? אי אפשר לי לגנוב? במדינה הזאת מי שלא גנב מסכן, אה? גן עדן הנוכלים במדינה הזאת. אבל הקדוש ברוך הוא לא מתיר גנבות. שפורצים לך לבית אתה מקלל חצי כדור. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לא לגנוב, לא לגזול, לא לפרוץ. אם היו אנחנו היהודים, היינו מקיים את היהדות, הייתה הדתה, היו פורצים לך לבית? אבא שלך שהיה, שמה שלא ודאי לי עם אבא, היא שם עם הקדוש ברוך הוא. בתקופה של אבא שלך הדלתות היו פתוחות, לא היה מנעולים, ואף אחד לא היה גונב. היום 7 מנעולים, 8 מצלמות, 7 כוננים קשיחים DVR, ופורצים לך, גונבים לך ומוצאים את המוח. כי זה אין הדתה, כי זה אין יהדות. תנו לחיות לחיות! מי המציא את זה? התורה, צער. בעלי חיים.
רבי יהודה הנשיא הקדוש לא ריחם, לא ריחם על עגל שבא מתחת לסמנתו לבקש רחמים, לא ריחם 13 שנה זק לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לו 7 שנים ו-6 שנים, שתי סוגי חולאים נתן לו כי לא ריחמת על עגל. יש יותר מיהודים שמרחמים על חיות, אבל הרחמנות שלהם זה על חיות, לא על בני אדם. אתה הבנת מה זה שנאת, מה זה עשיו? הוא נראה יהודי כמוך, אבל הוא עשיוי. הוא לא יאכל בשר, אבל הוא יאכל בני אדם יום יום. לא שוחטים תרנגולות, לא שוחטים עגלים, לא שוחטים. מה פתאום? אין יותר שחיטת, מה זה תרנגול כפרות? תעשו את זה על כסף. יוצאים בהפגנות. רחמנות על החיות. זה אלה שאותם אלה שצועקים רחמנות על החיות, שוחטים בני אדם בבטן, הם בעד הפלות. להפיל ילד בחודש ראשון, שני, שלישי, לקחת נשמה בתוך הבטן ולקרוע אותה, זה מצווה. אבל לשחוט עגל או לשחוט את תרנגול זה עבירה. היום אני שמעתי שיש משהו חדש, אמהות לא רוצות לעשות ברית מילה לילדים. היא לא רוצה לעשות ברית לילד. הגמרא במלאכות אומרת שדוד המלך בכה לקדוש ברוך הוא, אבא ריק אני ממצוות, אומרת הגמרא בירושלמי בסוף, אבא אני ריק ממצוות, אבא מה יש בי? הסתכל המראה, ראה ברית מילה, התחיל לחייך, כי מצוות זה שמחה. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. המצוות שלך אבא מסמכות אותי. לא רוצות לעשות ברית מילה. לא, זה יפגע, זה יפגע בילד. זה מנהג פרימיטיבי. זה מנהג של קדמונים. אבל אם הרופא אומר לך, תחתכי את החזה, צריך להוציא את הלב, לעשות לך כמה שינויים בלב, את נותנת לו את הלב שלך. אבל לעשות ברית מילה, מישהו פה, מישהו... השתבח שמו, כולם מה? כולם עם ברית, ברוך השם, מה? הרמ"א כותב בסימן רש סמך א', הרמ"א כותב שמי שלא מעול, לא יכול להיכנס בגן עדן העליון. יושב אברהם אבינו בפתח, ככה מביא התז עליו. התז מביא על הרמ"א בסימן רש סמך א'. מביא שאברהם אבינו לא מתיר לאף אחד להיכנס לגן עדן אם הוא בלי ברית מילה. אומר אתה שמה, בלי ברית מילה זה גם אחד שעשה ברית בשמונה ימים, אבל פגום בברית שלו. לא מותר להיכנס לגן עדן. אתם יודעים שאם חס ושלום, מזהים על בן אדם שנפטר שהוא לא מעול, עושים לו את הברית שהוא כבר גופה. בלי ברכה. עושים לו ברית. שחס ושלום, שלא יהיה אחד מאלה שפסולים לכניסה לגן עדן, עושים לו ברית שהוא מת. ואנשים לא רוצים לעשות ברית לילד חי. אני נגד הדברים הפרימיטיביים האלה. עם ישראל זה אחד משלוש אותות, תפילין, שבת וברית מילה. יש מצוות, אומר הקדוש ברוך הוא, יש שתי מצוות בעולם של מצוות עשה שיש עליהם כרת. שתי מצוות שיש עליהם כרת, עשה. והם פסח וברית. מי שלא עשה אותם, כרת. לא, והיא לא מפחדת מזה. הרופא אומר לה, צריך לעשות פה איזה, להחליף איזשהו איבר, להוציא איזשהו איבר, אין בעיה. אבל לא, לעשות את המצווה כמו שצריך ברית מילה, להכניסו לבריתו של אברהם אבינו, זה מנהג פרימיטיבי. רבותה, איפה הגענו? הגענו לשפל של השפל של השפל של האימא של השפל. שהיום בשביל לקרב יהודי צריך להתחנן, צריך לזעוק, צריך להתחנן, צריך להתלכלך. הצרות שיש היום לא היו מוכרות לאבותינו, הם לא רצו להיות כאן, הם ידעו מה יהיה כאן. אבל עד כדי כך, שהעם היהודי החליף את דתו, והוא עוד קורא לעצמו יהודי בגאווה, אני יהודי, איזה יהודי אתה?
אתה היית מסוגל לחגוג את היום של הפטירה של היטלר? תענה לי כן או לא. למה אתה צוחק? לא מסוגל? מי פה היה מסוגל לחגוג את היום פטירה של היטלר? תהיו גברים. למה אתה? מי אמר את זה אף אחד? למה אתה אומר בשם כולם? אתה עונה בדעתך? אני אומר לך שיש פה אנשים שמסוגלים לחגוג את היום של היטלר. אני יכול לזהות לך אותם, בלי רוח הקודש. אתה רוצה לנזל לך אותם? אני שואל עוד פעם לפני שאני אזהר אתכם. מי פה יכול לחגוג את היום שבו היטלר נפטר לבית עולמו? מי, מי, מי? אף אחד? מישהו פה היה יכול לשמוח ביום שבו שחטו את העם היהודי? יש יום מסוים שבו מכריזים על היום, יום שחיטת העם היהודי. מישהו היה חוגג את היום הזה כאן? אז איך אתם חוגגים את הסילבסטר? אתם לא מתביישים? אתה רוצה להגיד לי, אבא, שפה לא חוגגים סילבסטר? האנטישמי שרצח יהודים? אתה כפר עליך, לא, אתה צדיק, אתה, מה, אתה יוצא מן הכלל, אתה. אם כולם היו כמוך, היה מגיע משיח של שום. מי שחוגג סילבסטר, חוגג את היום של האנטישמי, אפיפיור, סילבסטר, שונא היהדות, שרצח המונים. מי שחוגג סילבסטר, שנה אזרחית, הוא יותר גרוע מגוי. ואני אומר את זה בלי למצמץ. אני לא הייתי חוגג את היום של היטלר. הנה, יש יהודים, כמו שאתה אומר, לא יוצאים ביום הזה, קוראים תהילים כל הלילה, על אותם יהודים מסכנים שחוגגים את היום של היטלר. רבותיי, מי פה עושה יום הולדת בתאריך העברי? שירים את היד. כפרה עליכם צדיק, כולם, בעמך כולם צדיקים יבשו הארץ. רבותיי, יש לי שאלה אליכם. אשריכם אלה שחוגגים את העברי. מי חוגג את יום הולדתו של ישו ימח שמו? שירים את היד רגע. מה, אף אחד? גם נולד. מה הייתי עושה בלעדי רגע פעם עליך? מה הייתי עושה בלעדי רגע? רבותיי, פסח חוגגים בעברי או בלועזי? אה? ראש השנה עברי או לא הזה? פורים? שבועות? סוכות? כיפור? יום הולדת? תגיד, אנחנו לא מטומטמים אנחנו? אנחנו לא מטומטמים רבנו? אה? הרב, אנחנו לא מטומטמים אנחנו? אנחנו בפה שלנו מפילים את עצמנו. חוגגים את התאריך הלועזי של יום הולדת שלנו לפי הולדתו של ישו. כי התאריך הלועזי זה התאריכים שבהם הספירה לפי הולדת ימח שמו וזכרו. איך אנשים חוגגים את הלועזי שלהם ולא את העברי שלהם? אם אתה כותב צ'קר לבנקאית שם לפי התאריך העברי, היא אומרת לך, מה זה, סינית? הצ'ק חוזר! אתה אומר לו, זה צ'רקסית. רבותיי, יש לי שאלה. מי פה היה נוסע או מזמין אוטו עם ריפודים שתפרו אותם מסערות של ההורים שלנו בשואה? מי היה מסוגל לנסוע לשבת על הריפודים כאלה, להרים את היד? אתם יודעים שכל הריפודים שהזמין מרסדס זה מסערות של המסכנים שתפחו אותם היהודים בשואה. אתם יודעים את זה. אתם יודעים שכל הרכבים הגרמניים השתמשו בשומן, באור ובשיער של היהודים כדי לעשות רכבים להשמדת העם הזה. אתם יודעים את זה. רבותיי, למי יש פה על החולצה סמל של צלב בצד שמאל? נאוטיקה, נייק, פייר קרדן, ורסאצ'ה, מה יש פה? גאנט, אדידס ארבע פסים. לקוסט, מה זה, זה אורגנל כפרה עליך? בסדר, לא עזב אותך, בסדר. הוא נראה לי קצת ככה מדוכא, התנין שלך.
אמרת, איך זה נקרא? אנדר ארמו? בסדר. מה עוד יש פה? אתה הנה אנדר ארמו מטיר את הקרמל. נה, רבי דורון, חיים שלי, מה עוד יש פה? מה זה יש לך אתה שם? מה זה? אני רואה הכל יש לכם. אין לכם סמל של צלב על הצד? למה לא? למה לא? תענו לי בכנות. למה לא? למה לא סמל של היטלר? עוד צלב על הצד, למה לא? בכנות, למה לא? כי מה? כי מה? כי מה? אתה תעשה לי זה עוד פעם שמה אני שובר אותך. חיים שלי. עכשיו היית רגוע, זה בסדר, כן. כי מה? מה זה הסמל הזה? מה זה הסמל הזה? שלוש נאוטיקות אני רואה לחולצה אחת. אתה אפילו לא יודע, יש את הבח שמולה, אתה עוד הצדיק הפער עליך. אתה רוצה לימונדה? מה הכפרה? אני שואל שאלה, אף אחד פה לא היה שם שם סמל של צלב על הצד? לא. אז איך שמים סמל של הוגו בוס? הוגו בוס תפר את כל הבגדים של האס-אס של הנאצים לשחוט את היהודים. ההורים שלנו, הסבות שלנו, לפני שנשחטו, המבט האחרון שהם ראו זה בוס על הבגדים של השוחטים ששחטו אותם. איך אנחנו הולכים עם הוגו בוס? ומדבר אחד איתכם שהיה לו חצי ארון הוגו בוס. וכל החיים שלי מגיל 19 עד לפני זמן בודד, נסעתי רק על רכבים גרמניים. ואני רוצה להגיד לכם שזה רק בגלל חוסר ידע ומודע. גידלו אותנו להיות עשיו במדינה הזאת. רצו להשכיח מאיתנו את יעקב. רצו להשכיח מאיתנו את הפשטות, את הענווה, את הפשיטות. עשו אותנו גאוותנים. במדינה הזאת מי שגאה, יש בו גאווה, גאים בו. מי שנורמלי, מתביישים בו. מי שצדיק, עושים לו רע. מי שרשע, עושים לו טוב. רבותיי, איך אנחנו לא מתביישים להפוך להיות עשיו? לחגוג את החגים של הגויים. ראית פעם גוי מדליק נר חנוכה? ראית פעם גוי מתחפש בפורים? ראית פעם גוי, לא נוגע באור בשבת? אז איך אתה חוגג את הסילבסטר שלהם, את השנה האזרחית שלהם? איך אתה לא מתבייש? ממתי יש לנו שתי ראשי שנה? איך אתם לא מתביישים? תראה כמה הם תמאים. בראש השנה שלהם יש להם רגע שכולם מתנשקים. בראש השנה שלהם הם כולם תקילות מקפיצים. בראש השנה שלהם כולם משתכרים ומתפגרים, אונסים ומטרידים. זה התומה שלהם. ואתה חוגג את זה. שהקדוש ברוך הוא בראש השנה שלך מצווה אותך לשבת, להתקדש. אתה אסור אתה לא יכול להיות עם אשתך. אתה צריך להתפלל, להתקדש, לקדש, לשיר, לזעוק. זה הבדל בין יהודים לגויים. אנחנו בראש השנה מתקדשים. הם בראש השנה שאתם נהיים טמאים. ואתה רוצה להיות כמוהם, אתה לא מתבייש. אתה לא מתבייש, יש לך מצוות ברית, אתה נלחם לא לבריתות. יש לך מצוות שחיטה, אתה נלחם לא לשחיטות. יש לך מצוות אכילת בשר, אתה אוכל בני אדם, אתה לא מתבייש. הפכת להיות עשיו. איש צייד היה בפיו. יכול לגרום לעני להוציא $2,000. יכול לגרום לאישה נשואה להגיד לך חכי לי בחדר מספר 400. הם היו מבקשות את זה ממנו. איש צייד היה בפיו. עם ישראל זה עם של נתינה. עם של רחמים. עם של קדושה. תראו כמה ניסיונות עבר יעקב אבינו, לא עזב את הקדוש ברוך הוא לרגע אחד. אונסים לו את הבת, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. לוקחים לו את הילד, נעלם הילד, הוא מאמין, אוהב את הקדוש ברוך הוא. אומרים לו, תעבוד עוד 7 שנים. אין בעיה, אבא, אני אוהב אותך כפרה לך, אבא. מה שאמרו לי זה מתחם, הכל ממך, זה מה שהוא מדבר, זה אתה, זה לא הוא. היום בן אדם עובר סבל 5 דקות, זה רפא אלה, רפא אלה, זה אדרה. צריך ניתוח סנטר פתוח. הסבל לא מעריכים אותו.
לא מעריכים את היסורים. רבי אלעזר בן רבי שמעון בר יוחאי אמר, אחי ורעי תגיעו אליי, בואו, בואו כפר עליכם, בואו, קפצו עליי. שאלו אותו, למי אתה מדבר? אמר ליסורים שיגיעו אליי, כי אם אני לא יעבור אותם, אני לא אכנס לגן עדן. אין מתק בחיים בלי יסורים. היסורים ימתקו את כל העוונות שלנו. היסורים זה מתנה לגן עדן, זה מתנה לחיים טובים. אנשים מרוב שיש להם הכל מאבדים את הדעת, אין להם כלום. הקהילה הסורית, עכשיו הייתי שם בניו יורק, סיפרו לי, בלעדיים 400 מיליון דולר בחשבון, מילה גז במזגן, הדליק את המזגן במוצאי שבת, נשאר באוטו, התאבד. הוא כתב, היה לי הכל, אבל הייתי אמפטי, תירק. נלחמים על השבת במדינה שלנו. אותי ביני וביניכם, אותי לעולם. אתה יודע מה זה למחור את השבת? זה כמו למחור סוד. תחשב שאני מחשש, יש חיים שלי, מה שאני מחר עכשיו, זה בינינו, ביני ובינך, ואתה הולך מוכר אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, זו מצווה יחידה שנתתי אותה ביני וביניכם. זה הסוד שלנו, זה השבת. מקור הברכה. כל הצדקות שתעשה בעולם, אומר רבי נחמן ברסלב, כל הצדקות בעולם לא שוות כלום אם אין שבת. כי אין להם מקור. זה כמו להביא מיליון דולר, אבל הם מזויפים. שבת היא מקור הברכה. ופה בזים לה. מי שסוגר חנות מקבל קנס. מי שפותח נותנים לו מדליה. אין עוד מדינה בעולם שבזה לתורה כמו המדינה הזאת. אבל אנחנו ננצח. הידיים ידי עשיו, אבל כל יעקב, אנחנו ננצח. אנחנו כל ערב נצעק את זה ונדבר על זה, ואנחנו ננצח. יהיה קשה. ירמסו אותנו, ילגלגו עלינו, ילחמו בנו, ישפילו אותנו. מה, גם אתה נהיית דתי? גם אתה התחלת לדבר עם כוסות? מה, גם את נהיית דומה לטליבן מתלבשת כמו בטורגיסטן? לא, עדיף נעליים 40 סנטים עקב, מגף עד הברך, צבע אור עם שרוך, נעליים של היטלר בשואה. מה? ושתי פסים על הגוף, פס רחב, אין לה כלום, כולם מביטים בבת שלך, באשתך, זה מה שאתה רוצה? או שאתה רוצה שאשתך תהיה מכוסה? מה אמרתי להם ביבנה אתמול? איך אומרת הגמרא, איך אמר, איך... בואו, בואו, בנותיי, בואו, בואו, שבו, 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 תקשיבו לסיום, שבו. מה יש בעיה פה? אבא כלום, טוב בסדר, הוציא זהב. מה יש פה? אבא זהב, סגר. מה יש פה? אבא כלום. שנייה. הכניס את היד, הוציא. מה יש? לא יודעות. טוב בסדר, יד זהב, יד סגורה. מה אתן בוחרות? מה הם בחרו? את היד הסגורה. אין בן אדם שלא מתעניין במה שצנוע. אין בן אדם שלא מעריך את הצניעות. הוא יודע שיש פה זהב! אבל מעניין אותו מה יש פה בפנים. פתח את היד, אמר להם חולות. אתם רואים מה בחרתם? עכשיו תדעו מה ההבדל. מי שהייתה צנועה, בחולות תנוח. מי שבחרה בזהב, החולות יאכלו אותה. השאלה מה השארת? השארת שם טוב או השארת ממון, כסף וזהב? הרי זה לא מלווה את האדם. מה שמלווה אותו זה תורה מצוות ומעשים טובים. את תבחרי. נהיינו עשיו, אני אומר לכם את זה. נהיינו עשיו. רוצים להצטלם עם סלברטי שמחללים את הקודש, אבל רואים רב בזים לו. מישהו פה היה מסוגל? מישהו פה היה מסוגל לעשות עסקה עם אחד שמקלל את אבא שלך? תחשוב, יש חנות? אבא שלך כל בוקר עובר לעבודה לתחנה, והוא אומר לאבא שלך, היי, החתיכת, פה עליך. אם אתה נשבוך אותה, והוא מקלל אותו. אתה יכול לקנות בחנות הזאת איזה מאכל, איזה משהו במכולת שלו? משפחת לוי, כן או לא? תגיד לי, תהיה כן. אתה תמות מרעב, אתה לא תקנה ממנו. אני בספק אם אני אשבור לו את העצמות, אבל אני מדבר איתך עכשיו שאתה... לא תקנה ממנו. לא תקנה. למה? הלכה מותר לך. רשע, מרשיע, הכל, הלכתית, מותר לך להיכנס לקנות. הלכה להם מותר לך. אתה תקנה אבל? למה? פגע באבא שלך.
אומר הקדוש ברוך הוא, שלושה יותר שותפים לאדם, אבא, אמא ואני, הקדוש ברוך הוא. ובסוף שלושת, גם אתה, שתי אחרי, כולם אצלי. חיללו שבת, איך אתה קונה שם? לא כואב לך? מי פה מעשן? שבת הסתיימה. איזה חמים אתם לסיגריה? בא לכם לשרוף את העולם אם לא סיגריה. יש כאלה לא מעשנים, יש להם אייפון. בלי אייפון יש לו גוף בלי נשמה כל השבת. יש אנשים סיימו את הטיסה, פתחו את האייפון, נשקו אותו. עשו עליו מי שברך. הרגישו גוף בלי נשמה. הוא לא היה מחובר. רבותיי, אין לכם עכשיו מישהו עם מצית או גפרורים, אין לכם להדליק סיגריה. כל מי שמעשן פה, רואה ספר תורה שרוף, לוקח את הסיגריה מדליק? את האמת? לא. לא? אומרים רבותינו רחמי המוסר, זה כמו להיכנס לחנות שמחללת שבת ולקנות ממנה, להדליק את עצמך. זה כמו אדם נכנס לחנות שמחללת שבת, פוגעת בקדוש ברוך הוא, שורפת את השבת. אומר, תקשיבו לסיום. הרמב״ם כותב, רמב״ם זה שכל ולב. מוח, הכל רמב״ם. רמב״ם הכל, שם את שתיהם. רפואה ואמונה, הכל רמב״ם. רמב״ם הכל מביא, הכל רמב״ם זה... שרפים, שרפו את הספרים של הרמב״ם, שרבזו לו. איזה דברים אמרו עליו השם ירחם. הרמב״ם זה קודש קודשים, 12 מיליון שקל השקיעו במתחם של הרמב״ם. כי הוא היה קדוש. אולי בחיים לא עדו 12 אגורות, אבל עכשיו משקיעים בו מיליארדים. כי צדיק במיטתו חי, רשע בחייו מת. הרמב״ם על שבת כותב, רבותיי, על כל דבר יש שכל, רגש, הכל, אבל דבר אחד אין בו כלום, אין בו רגש, יש פה שכל. אני אומר לכם מהו, שמי שמחלל שבת זה כאילו שורף את כל התורה כולה. כל המצוות שהוא עושה לא שוות כלום, כי התורה זה נגד שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. ככה כותב הרמב״ם, לא אני. ובו במדינה בזים לשבת. זה לא עשיו? זה לא רשעים? זה לא גדולה שנאת עמי הארץ? גדולה שנאה ששונאים עמי הארץ? תלמיד חכם משנאה ששונאים עקום את ישראל. גמרא ממתת, עמוד ב', בבמות מפורש, מביא שם המערשה, השנאה ששונאים אותך על הכיפה שלך היא יותר גדולה ממה ששונא אותך אייכמן. רבותיי, תבחרו אחרי השיעור הזה, יש לכם שתי אופציות. או אני צדיק, או אני רשע. או אני משחק אותה צדיק, או אני רשע גמור. או אני צנועה, או אני הולכת בעירום. או אני עושה מהיום קידוש השם ומכבד את הגוף שלי, כדי שקודם כל השם ישמח בי, ושתיים יכבדו אותי. אומר, המהר"ל מפראג אומר, אישה שמכבדת את גופה, מכבדים גם את נשמתה. אבל אישה שלא מכבדת את גופה, מחריבים את נפשה. לא רק שהיא לא כיבדה את הגוף שלה, גם יפרקו לה את הנפש. אבל אם היא כיבדה את הגוף שלה, לא יסתכלו עליה, ויותר מזה, ידברו על הנשמה שלה כמה הייתה טובה, יזכרו אותה לנצח שהיא לא הסתרה, לא הכתיעה, לא חס ושלום סיבבה ראשים, פרקה אנשים, שפכה לנשים את העיניים, גרמה למוחות לחשוב ולערער. ההפך, העיניים שלה היו תמיד למטה. אומר החתם סופר, הייתה אישה שעלתה למעלה לשמיים, יראו לה תמונות של נעליים ורצפה, נעליים ורצפה, נעליים ורצפה, נעליים ורצפה. אמרה לה, קדוש ברוך הוא, מה אתה מראה לי? הוא אמר לה, את הנעליים שלך ואת הרצפה שהיית מסתכלת תמיד שהיו עוברים גברים, זה התמונות שאני זוכר לך. זה מה את ראית, היו עוברים גברים? היית מסתכלת נעליים ורצפה. רבותיי, אין משחקים הקדוש ברוך הוא. זה או אני איתו, או אני נגדו. או אני עשיו, או אני יעקב. או אני אוהב אותו, או אני שונא אותו. או אני בונה לו בית, או אני מחריב לו בית. תחליט איפה אתה רוצה להיות. ואמרתי לכם, הערב זה שיעור הכי הוכחה בעולם מי היה אבא שלהם. מי היה הרב כהן. אתם יודעים מי הוא היה? מה שהשיעור הזה עשה היום. גם לנו להבין מה זה יהדות ומה זה גויים. מה זה עשיו, מי זה יעקב. שיעור כזה לא היה עושים לעילוי נשמת יצחק רבין, אני מבטיח לכם, אין מי שיעשה לו.
שור כזה גם לא עושים למען גולדה מאיר, אין מי שיעשה את זה. שור כזה עושים למען אבא כזה צדיק, למען אמהות קדושות. מי שאתה היית בעולם הזה, זה מי שיזכור לך אחרי שתלך מכאן. איך הגמרא אומרת? בחייו עליה, במותו מתחתיה. יזכירו לך שתהיה למטה את מה שהיית עליה למעלה. אל תהיה מופתע. או שאתה רוצה הדתה, להיות יעקב, לסבול. או שאתה רוצה ליהנות, לשמוח. להיות נוצרי, עשיו. תחליט. אל תזכור. אין מי שיגיד על הרצל קדיש. גם לא על בן גוריון. ולא על אף אחד משונאי ישראל. כי הם היו אנטי תורה. כל השטרות החדשות שלנו היום במדינה, 4 שטרות חדשות, כל השטרות מכנה משותף שונאי תורה, מצוות ויהדות, כולם. אתם יודעים מה מכנה משותף השני שלהם רבנו? שאין מי שיקרא להם קדיש. לארבעתם הם זכר. לא לצ'רניחובסקי, לא לגולדברג, לאף אחד מארבע אליהם זכר. אין מי שיעשה עליהם שיעור תורה. ומה המתנה שהם קיבלו בסוף אחרית הימים? שבגללם ירצחו ויבגדו עם הפרצוף שלהם. כי כסף זה דמים. אתה תחליט, אתה רוצה פרצוף על שטר? או שאתה רוצה פרצוף, אה? השכרה לעילוי נשמע, אתה תחליט איפה אתה רוצה את הפרצוף שלך. בבית כנסת או בשטרות? איפה שבאים לברך או איפה שמתקללים? אתה תחליט. ההחלטה בידיים שלנו, רבותיי, אני רוצה להיות ג'ויש או אני רוצה להיות ג'יסס. אני רוצה עם הפה שלי להתפלל ולקרב יהודים, או אני רוצה עם הפה שלי לצוד אנשים להוראות קבע ושקלים וחלטות. אני רוצה עם הפה שלי, לגרום ליהודי להניח תפילים, או שאני רוצה עם הפה שלי, חס ושלום לרמוס, תגמור משפחה, לקחת אישה מבעלה, לקחת ילדה לשבור לה את הנפש. לסיום אני אגיד לכם, אני אוהב אתכם אחים שלי. אני ישבתי עם ילדה בת 16 לפני כמה ימים בחוץ לארץ. ילדה שהתחננו לאבא שלה, תעביר אותה לבית ספר תורני. היה לו לא מובן למה צריך להפריד בין נשים לגברים. והיא חוותה אונס בגיל 15 בבית ספר בניו יורק. היא שבורה על כדורים של סוסים. היא הראה 3 שעות ביום. הייתי שם, שמעתי את זה, ראיתי את זה. שאלתי את אבא שאלה אחת. מה רבה קדושה שיש לנו ביהדות? שנשים בנפרד, גברים בנפרד. שכל אחד יש לו את הפינה שלו. מה רע שאנחנו מתקדשים, לומדים בבית ספר, שהבנים לומדים תורה, לא מחפשים ממלך הכיתה, מי הנסיך של הכיתה. הבנות לא מחפשות מי הסינדרלה, מי הנסיכה, מי מלכת הכיתה. הם יש להם את הסטט שלהם, לנו את שלנו. לכל גיל יש את המקום להתחבר, להבין, לדעת. היום בגיל 12 הם יודעות הכל. בגיל 14 הם כבר בקיאות. הלכה? היא למדה בבקיאות, לא? עיון זה בבקיאות. בגיל 17 היא כבר גאון עולם. בגיל 18 היא כבר ראתה הכל, בגיל 19 היא כבר שרה, בגיל 20 היא כותבת פוסט בפייסבוק, אני רוצה למות. שסבתא שלנו בגיל 70 לא ידע גרגיר, אבל היה לה הכל. הסבתות שלנו היה להם כלום, אבל היה להם הכל. היום יש לנו הכל, אין לנו כלום. זה כי נהיינו עשיו. מכרנו בנזיד העדשים את הברכה, וקנינו הנאה של רגע, וכל החיים כללה. עכשיו תחליט. אני מוכן לשים הכל למען להיות מבורך, או שאני מוכן ליהנות הנאה של הרגע ולהיות מקולל. אתה תחליט. אחרי השיעור הזה אתה תחליט. אני איתך אבא, במצוות, בתורה, במעשים הטובים, בדרך ארץ, במוסר,
או שאני אסב, אני נגדך. אני מזויף, רק כשאני רואה אותך עורב את כנסת, אני שם כיפה, אני נהיה צדיק. ושאני יוצא משם, אני רשם על ובריבית. הולך מאמר בקזינו, משחק טקסס הולדם. הולך עם נשים, בועל נידות, אוכל לא כשר. מדבר לשון הרע, מפרק בני אדם, מסכסך בין אנשים. אתה תחליט. אתה רואה את אבא, אתה מתלבש בה? פפיונים! או שאתה עם פפיונים כל היום. אתה עשב או יעקב, אתה תחליט. אם אחרי השיעור הזה לא הבנו מי עשב מי יעקב ומה צריך לבחור, רבותיי, תחתמו, תתפטרו מן העולם עכשיו, כדאי לכם. כי כל יום שעובר ואנחנו נשארים עשב זה לרעתנו. אומר את התורה, רבים צדיקים נפטרו בחייהם מוקדם. ורבים העשירים נפטרו מתי שכבר האריכו ימים. למה? כי הצדיקים הקדוש ברוך הוא לא רצה שיחטאו יותר. היה להם חטא קטן, זה היה מספיק. אחד הפך מבן אדם למלאך, זה היה חנוך. הפך למ"ט רש ואמנון. זה המלאך שראה את אלישע בן אבויה, גמרא חגיגה. אומר שם אמר שהוא היה המלאך, אומר את הגמרא בחגיגה, הוא היה המלאך שישב שאלישע ראה אותו. לכן הוא טעה ואמר, יש שתי מלכויות, שתי רשויות. והקדוש ברוך הוא יקע אותו הרבה. אבל אמר, אני אקה מלאך, לא אקה בן אדם. שהיה בן אדם, הרמתי אותו למעלה. רחל נפטרה מוקדם, רבי נחמן מוקדם, ארי הקדוש מוקדם, הרבה מוקדם, כדי שלא יספיקו לחתור. אבל יש רשעים חיו עד גיל 93 כדי שיספיקו להרשיע, שלא יהיה להם סיכוי לחזור בתשובה, כי אפילו רשעים בפתחם של גיהנם לא יעשו תשובה, ואלה עשבים. אחרי השיעור הזה תחליטו, אני עשב או יעקב. רבותיי, מתנת הבנים הקדושים פה. יש לנו הזדמנות היום לקחת על עצמנו מצווה שהיא לא פחות ממצוות הברית. ואפילו גדולי עולם כתבו שיש אנשים שיושנים איתה ביחד. כשיעליך אין מזיקים עליך, ושעליך נחת, קדושה וטהרה. וזו מצוות טלית קטן. מצוות טלית קטן ציצית. ארבע כנפות על הגוף שלך. במקום לשים מותגים במאות שקלים, טלית קטן, בעשרות בודדות. החולצה זה ליופי, הטלית זה לאופי, הטלית זה לנפש, לנשמה. אם עדיין יש פה אנשים שחושבים שהם יעקב ואין להם טלית, ניתן להם כדי שיהיו בטוחים. מי שרוצה טלית, מתנת הילדים הקדושים למען אבא שלהם, למען עם ישראל, למען השכינה, למען הקדושה שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישתחל לנו משיח צדקנו ברבי ימינו אמן. כל הדיסקים שמחולקים פה, אם יש לנו פה 4 שרוולים, 1,200 דיסקים, כל הדיסקים היום מתנה מהארגון שלנו למען האבא שלהם. זה מאיתנו מתנה. מגיע להם. יש להם אמא צדיקה, אבא שהיה צדיק, ואני ככה מתנת הארגון שלנו מתנה לאמא שלהם, אפילו לא להם, שהביא ילדים כאלה, פירות כאלה, שאתה פה יכול להפלחות מעץ. 1,200 דיסקים מתנה לחלוקה, מי שרוצה, ייקח כמה שרוצה מתנה. יש פה תליתות, מי שרוצה, יש פה נטלות, יש פה ספרים על שבת. ספרים על שבת, 5 דקות, 80 ומשהו עמודים צבעוניים, 5 דקות ביום קריאה, יקבל את זה מתנה. ברוך השם שיש לנו אנשים שעזרים לארגון שלנו, כדי שנמשיך כל ערב לחלק מתנות באלפים. ועם כל הקושי, תמיד בא מישהו שנייה לפני השיעור, תוציא, אני אשתבח שמולד, כדי שלא נזדקק ולא נחייר את השיעור תורה, ונסיים אותו אחרי שיצאנו עם איזה טופס של הוראת קבע. ולא נהפוך את התורה היפה הזאת לסחר מחר. יש פה אנשים לא מעט שיושבים פה, שעוזרים לנו ערב ערב כדי שנוכל להגיע בחינם ולצאת בחינם. וכל מה שנתרם פה כדי שהשיעורים יעלו ליוטיוב, יהיה עריכה מקצועית, שנגיע לכאן, שנחלק בחינם, ושכל זכויות הארגון שלנו וכל התורה שלנו, אם יש לנו איזה זכות, שתהיה להצלחת כל התורמים, כל העוזרים, כל המדיבים לארגון שלנו ולערב הזה, אמן. אז ככה, מי עדיין חושב שהוא יעקב, זרע ישראל, אין לו תלית קטן, ורוצה תלית, לא סתם תלית ששמים בארון, תלית גופייה, קשירה ידנית, משהו מהודר מה, מי רוצה ואין לו, ירים את היד.
מיכאל, תליטות. תתחילו, הלאה, הלאה. בוא נספור, בוא נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, מגיע להם כפיים! 10, תלי, מי עוד? מי עוד? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, אשריכם ישראל, מי ייתן לי עבר כיונה, העוף הציון הקדוש. ייתן לי עבר כיונה, נא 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 נא. רבותיי, ספרים, ספרים לשבת, נשים תספרו לי שם כמה ספרים לשבת אתם רוצות פה, גברים, ספרים על שבת. רבי מיכאל, תן להם חבילה פה, חבילה שם, חבילה פה, חבילה שם, שיחלקו ביניהם. אבל אני מתחנן אליך, מבקש שאלה שתרמו את הספרים, שיהיה לזה שימוש. 5 דקות ביום, לא יותר. 5 דקות ביום, ספר מדהים. ספר מדהים, אתם תהנו ממנו. 5 דקות ביום. רבותיי, אני אוהב אתכם. מי שעדיין אין לו טלפון כשר, מי שיש לו, זכה, לא צריך שום דבר. עצם זה שיש לו הוא כבר קדוש. מי שאין לו טלפון כשר ורוצה להתעדכן אצלנו בארגון, מתי נהיה פה בקרוב שוב בחיפה, קריית אתא והקריות, מתי יוצא שיעור חדש, כל שיעור שיוצא, תקצירים, כל דבר שקשור לארגון, מי שעדיין אין לו קשר ורוצה להיות מעודכן, אני נותן לו מספר טלפון עכשיו, הוא ירשום אותו בטלפון, ירשום, יכניס לזיכרון וישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא 050-63-222-63-050-63-222-63. לשמור בזיכרון, לרשום הודעה, צרפו אותי שם ועיר. רבותיי, השיעור הערב היה לעילוי נשמת הרב אליהו בר רחל למשפחת כהן. מסעודה בת מזל טוב למשפחת אלפסי, אל פלס. משה בר מזל למשפחת לוי, ולרפואת אברהם בר סעדה למשפחת בר מוחה. האמא היקרה רבנית רבקה בת מזל טוב, יפה בת סוזן, סוזי בת אל בת יפה, ולהצלחת שי בר רבקה וכל משפחת כהן היקרה ואהובה, ולרפואת ליאל פרח בת ליאל פרח בת רחל, ולרפואת יפאר בן יפה. השיעור הזה גם יהיה לרפואת דוקטור ברמלה, אוהב ישראל, הציל הרבה נפשות, איש מתוק מדבש, איש יקר מאוד, איגור. השיעור יהיה גם לרפואת איגור מולר בן שרה סופה, השם יברך אותו ברפואה שלמה ויעביר את המחלה שלו, יעתיק אותה לסוננו עוד הערב במהרה בימינו, אמן. לרפואת קובי יעקב בן חיה, הקדוש ברוך הוא קהל קדוש יברך את כולכם בכל הברכות כולם. אהובים שלי אתם, אהוב שלי אתה, גיסך עוזר בן רבקה, שהקדוש ברוך הוא יציל אותו ויקים אותו מיטת חולי עוד היום הלילה, אמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו בתוך כל עם ישראל, אהובים שלי אתם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. החיים עוברים מולי לפתע, אני רואה בדמיוני תמונות מהאתמול, בגלל הזמן והצבע, אך כמו עכשיו אני זוכר את הכל.